שקט ילדים. טוב, אם כן, אנחנו רואים, נסכם, ואנחנו רואים שעל ידי זה שאנחנו, על ידי זה שאנחנו מוסיפים עוד סדקים, האפס זז עוד ועוד אל כיוון מרכזי הפיקים. נוספים פה הרבה פיקים קטנים שגודלם היחסי הוא כזה שפרקטית אנחנו לא רואים אותו, ואני אביא בפעם הבאה ציוד בשביל להראות לכם ניסוי. הצרה עם הדבר הזה שהתעלמנו מהעובדה שהסדק, שכל אחד מהסדקים האלה יש לו רוחב, ואנחנו מוסיפים, כשאמרנו שיש לנו שני סדקים, ואחר כך שלושה סדקים, ואחר כך ארבעה סדקים, ואנחנו הראינו איך נראים חמישה סדקים, ככה, כל אחד מהם מרוחק D קטן זה מזה, אבל אנחנו לא יכולים להתעלם מהעובדה שכאן יש די גדול. ברגע שיש די גדול, יש תופעת עקיפה, וזה הורג את הדברים האלה כולם. איפה שהוא פה, זה מתחיל לחתוך אותם. זה אומנם רחב פה, אבל העוצמה של זה הולכת ככה, וזה רק הפיק המרכזי. ה-C של הדיפרקציה הבא הוא כבר הרבה יותר חלש, לכן פרקטית זה הורג את כולם, זה גם הורג אותם פה. אז פה אני מקבל דבר כזה, ואחר כך דבר כזה, ואחר כך דבר כזה, ואותו דבר פה. אני מקבל אותם צרים, אבל הם נגמרים מהר. איך אפשר להעלים או להיפטר מתופעת העקיפה שהיא נובעת מדי, מרוחב של כל סדק? אז האפס הראשון של המקסימום העקיפה מופיע בסינוס תטא 1 שווה ללמדה חלקי D גדול. כלומר, וכמו שפשוט כדי לא לאבד את מה שאנחנו אמרנו קודם, כאן המקסימום הראשון מופיע בלמדה חלקי D ומינוס למדה חלקי D. זה קטן, ה-D הגדול קטן מה-D הקטן. הדי הגדול הוא יותר קטן מהדי הקטן. די גדול קטן מדי קטן, לכן סינוס תטא m שווה ל-1 גדול מסינוס תטא ש-n שווה ל-1. פה זה m שווה ל-1, וכאן זה n שווה ל-1.
לכן אילו הצלחנו להקטין את D עוד, אולי היינו יכולים להרחיק את תטא M שווה 1. ואז היינו מקבלים ככל שהיינו מרחיקים אותו יותר, היינו מקבלים זה צר כי יש N סדקים. כן? האפס רחוק כי D קטן. זאת אומרת, אתם רואים שכדי לקבל קווים צרים, אני הייתי רוצה שיהיה לי הרבה מהם, כי אז האפס לא יהיה פה באמצע, אלא יהיה קרוב לשורשים של ה-C הזה. לעומת זאת, אם אני יכול איכשהו, פרט לזה שאני מגדיל את N כדי לקבל קווים צרים, להגדיל, להקטין את D, אם אני מקטין את D, אני דוחף את האפס הראשון שלו יותר רחוק ויותר רחוק, ואם אני עושה אותו 32 או 100 קילומטר, הוא מגיע לתל אביב, ואז באזור שאני מסתכל, זה ישר. ואני רואה עוד ועוד ועוד נקודות חדות, חדות, חדות. אז בשביל מה זה טוב עד לא אמרתי, אבל זה קו המחשבה וזו הטכנולוגיה. מה זה? מה כתבתי? להקטין, אם אני מקטין את D, איפה? להרחיק, כתבתי פה להרחיק את תטא M שווה. לא, נגיד להחזיק, ככה, נחזיק את D קטן קבוע ולהוסיף ככה, הרבה N פלוס הרבה N וכן, אילו יכולנו להרחיק, זה מה שאני רוצה להגיד. אבל הטכנולוגיה לעשות את זה נקרא סריגי עקיפה. אני אחזור, רק שנייה. אוקיי, ברור שככל שיש לי, אני שומר, נגיד שאני יכול איכשהו לשמור על ה-N, N גדול, על ה-D, לשמור על ה-D, ולהוסיף עוד ועוד N גדול, שלי הרבה סדקים, אני מקבל קווים יותר ויותר צרים. ברור? זה ברור? אז קודם כל אני רוצה הרבה סדקים, הרבה סדקים, נגיד עם אותו N. דבר שני, אז אני מקבל את זה, אז אני מקבל קווים צרים, אבל פתאום זה נגמר. אחרי, על המסך, אני יודע, 2-3 סנטימטר, זה נגמר. מה אני רוצה לעשות? נניח שיכולתי להרחיק את האפס הראשון הזה רחוק. ככל שאני מרחיק אותו יותר רחוק, ייכנסו במעטפת פה יותר ויותר קטמים. איך אני יכול להרחיק את האפס הזה על ידי שאני מקטין את רוחב הסדק? לא אמרתי איך אני עושה את זה. אם רוחב של כל סדק היה יכול להיות יותר דק, הדי הגדול היה קטן, אז אפסי העקיפה, הדיפרקציה, היו זזים לשם, מבחינת הזווית.
כשאני מסתכל, האם זה ברור? אם יכולתי להזיז את זה רחוק, בינתיים יש לי אותו D, אבל יש לי עוד ועוד ועוד סדקים, אני מכניס הרבה N, אני מקבל נקודה, נקודה, נקודה. על המסך הייתי מצפה, במקום לראות פה כתם אחד רחב ופתאום הם נעלמים, הייתי מצפה לראות כתמים מאוד חדים ועוד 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 ועוד, עד שהמכה הראשונה של הדיפרקציה, של העקיפה, נוחתת על זה, זה מגיע לתל אביב. אז בתחום המסך הייתי מקבל שורה של שרשרת של נקודות. האם זה ברור? אמנם, לא אתכחש למה שאמרתי. הרוחב, בבקשה? נניח שאני יכול, נניח שאני יכול לשנות, נניח שאני יכול לעשות סדקים כאלה. זה D, זה D, וזה D גדול. עכשיו אני יכול לעשות אותו דבר, רק ככה. יש לי בית מלאכה פשוט יותר טוב, והוא יש לו מקדחות יותר קטנות, עושה חורים יותר רזים. לא שיניתי את ה-D, זה אותו D, אבל ה-D הזה הוא יותר קטן, ה-D הזה. אני לא אומר שזה מה שאני עושה. מה יקרה, לפי דעתכם, אם גם ה-D הקטן יקטן? אם ה-D הקטן יקטן, המרחק בין אלה, המרחק בין אלה יגדל. אני אראה לכם את זה. כל זה אני אראה לכם. עכשיו, הדיפרקשן גרייטינג, או סריגה עקיפה, נקרא הפריזמה של האנשים העניים. פריזמה זה דבר, פריזמה טובה זה דבר לא זול. ופריזמה טובה שגורמת למה שקוראים לניפוץ של האור, כלומר שאור פוגע, הוא נפרד לצבעים שלו, אתם פה מרביתכם לומדים כימיה בספקטרומטרים, משתמשים למחת השיטות של ספקטרוסקופיה הכימית, זה להשתמש בפריזמה, ואתם יודעים, תלמדו על זה יותר בפרוטרוט, בפיזיקה 3, כל אטום יש לו טביעת אצבעות שלו, וזה הצבעים, צבעי הספקטרום, שהאטום, המצבים האלקטרונים פולטים. ואין שני אטומים שיש להם אותו ספקטרום. ומה שעושים, יש ספקטרום בליעה ויש ספקטרום פליטה, אלה פולטים אור, אני שם את הפריזמה, ולפי הסוג של הצבעים שאני מוצא באור הזה, אני יודע ממה... מה המקור שלו, איזה יסוד או יסודות יש במקור שלו, כך אנחנו גם יודעים איזה יסודות יש על הכוכבים. למשל, יש אורות שנותנים יותר כחול, יש אורות שנותנים יותר כמו נתרן, צהוב. מה שעושים, פשוט, למשל בספקטרום בליעה, לוקחים כוס, שמים שם את המלחים, ממיסים אותם, ונותנים לאור לבן לעבור. ובפריזמה מנפצים אותו למרכיבים, ואם הוא בלה למשל צהוב, אז יודעים שהיה נטרן בתוך, חסר לי בספקטרום של כל צבעי הקשת, חסר לי הצהוב, אז אני יודע שהחומר הזה מכיל נגיד נטרן או דברים כאלה. שהספקטרום, כמו שאמרתי לכם, כדי שהוא יפריד טוב, וההפרדה של הספקטרום נובעת מהעובדה שמהירות האור בתוך חומרים מסוימים, תלויה באורך הגל. ולכן כשהאור נכנס לתוך הדבר הזה, השבירה גם תלויה במקדם השבירה, השוק של עצמו, תלוי במהירות. לכן לאורכי גל שונים יש מהירויות שונות, לכן יש להם קדמי שבירה שונים, לכן הם פורשים מהקו בזוויות שונות, לכן אני יכול להפריד את זה. ופריזמה טובה זה דבר יקר, ואנחנו נראה שהתכשיט הזה שאנחנו עושים פה, שנקרא סריג עקיפה, הוא דבר מאוד זול, הוא עולה גרושים, והוא עושה עבודה לא פחות טובה. אני אביא לכם פה כל מיני דברים, אני אראה לכם איך עושים ספקטרום של חומר, נעשה פה מנורת כספית, ונראה איך נראים הצבעים של הכספית, ואיך משתמשים בדבר הזה. העיקרון שלו, הוא שלוקחים חתיכת פלסטיק, של כמו פילמים של מצלמה 35 מילימטר, ויש לו את האזור הפעיל שלו, ובפרינציפ נגיד שאני יכול לעשות לו, ואני עונה לך עכשיו.
עושים לו שריטות ככה. לבריות. והספציפיקציה שנותנים, אז כאן זה שרוט, דרך זה יכול לעבור אור, וזה פשוט שרטו את זה כדי שאור כמעט שלא יעבור. אז אני יודע שבין שני הפתחים האלה, אני קורא לזה די קטן, זה נחק בין הסדקים, ולרוחב של כל חלון כזה, אני קורא די גדול. ומספרים של דברים כאלה שמסתובבים, זה הכי הזולים הם, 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 הם כאלה, אחר כך יש כאלה, 5,000 לאינץ', יותר יקרים זה 10,000 לאינץ', 15,000 לאינץ', אני אראה לכם את כל אלה. אתם מבינים קודם כל, שככל שאני מוסיף יותר, אני עושה שני דברים. כאן אתם רואים שיש לי, אם יש לי 2,000 סדקים באינץ', ה-N הגדול שווה 2,000. אם אני עושה 5,000, הגדלתי את ה-N הגדול. אם הגדלתי את ה-N הגדול, הצרתי את הקווים האלה. אבל בעת ובעונה אחת, כשאני מוסיף עוד ועוד סדקים, אני עושה עוד דברים. אני מקטין את ה-D הגדול. אין לי ברירה. לא יכולים להכניס במיטה אחת איש שמן מאוד, או שני אנשים קצת יותר רזים, או שלושה אנשים עוד יותר רזים. אז אם אני רוצה להכניס כאן, במקום 2,000, 15,000 או 25,000, כן? אז אני מוגבל. אז אני באופן אוטומטי מוריד את D. אז ההתקן הזה מספק לי שני דברים. הוא מספק לי N גדול מאוד, ככל שאני יכול לעשות יותר שריטות, והשריטות הן מדויקות יותר, כן, אז זה גם עולה יותר. אם אני רוצה להכניס 15,000 לאינץ', או נגיד 25,000 לאינץ', זה 1,000 למילימטר. מה זה? אני מגיע לזה. קודם כל אני רוצה להראות לך איך זה מקשר עם הדיון התיאורטי, ואחרי זה נגיד לך מה עושים עם זה. על כן, יש לי כאן, אם זה 25,000 לאינץ', זה בערך 1,000 למילימטר, אז סדר גודל של דבר כזה זה אלפית מילימטר. הדי הגדול הוא מסדר גודל של אלפית מילימטר. אז הדבר הזה אפשר באמת לחשב איפה הוא נמצא. אנחנו יכולים להגיד ככה, שאם יש לנו כאן מרחק R, וכאן יש לנו מסך, ואנחנו מחשבים איפה האפס הראשון, אני אקרא לזה Y, אז סינוס תטא 1 שהוא שווה ללמדה חלקי D שווה בערך לתטא 1 ברדיאנים, שווה, נגיד אנחנו מדברים על 5,000 אנגסטרים, נגיד 5,000 כפול 10 מינוס 8 סנטימטר, כשיש לי, נגיד, אם יש לי פה שריג עם, נגיד, 25,000 חריצים לאינץ', אינץ' זה 2.5 סנטימטר, אז כמה זה? זה 10,000 פה. D, סדר גודל של 10,000? תבדקו אותי. כמה זה? זה 10 מינוס 5. פלוס 4 זה 10 מינוס 1, זה בערך 0.5. או, טעיתי, לא. טעיתי? 10,000 מילימטר. אז ככה? לא, אני רוצה בסנטימטר. זה 10, אז היה בסדר. זה 10 מינוס... זה כאן עולה. זה 10 מינוס 4, זה 10 מינוס... 9, נכון? 5 כפול 10 מינוס 9. לא, משהו לא בסדר. איפשהו טעיתי פה. זה צריך להיות... 5 כפול 10 מינוס 8, זה 5, 10 מינוס 8, זה 5, 10 מינוס 9. אז זה נכון פה? לא, מה זה אומר?
זה אומר שהאפס הראשון הוא קרוב? לא, זה קטן, אז הסינוס הזה צריך להיות גדול. טוב, אני אבדוק את החשבון הזה. אז זה יוצא מאוד רחוק. האורך גל 5,000 מקסטרים, זה 5,010 מינוס 8 סנטימטר, זה בסדר. מכל פנים, אנחנו נביא ביום רביעי את הסריגים לפה. עכשיו, של מה זה טוב? אז אנחנו מקבלים פה, אם אני יכול, עכשיו ככה, יש לי לייזר, נגיד, או קרן אור, שכל הרוחב שלה הוא איזה חלק מזה, מוגדר ככה, זה רוחב הקרן, ועם זה יש לי לשחק. ככל שאני מחליף כאן את הסריגים לסריג עם יותר חריצים, אז יש לי N גדול יותר גדול, כלומר קווים יותר צרים, אבל יש לי D, ה-D הזה יש לי יותר קטן. לכן באור של לייזר אני אראה קווים צרים, ככל שאני גדל במספר הזה, אני אראה שהכתמים יותר רחוקים זה מזה, ורואים אותם כמעט על כל החדר, לא רק על המסך. דבר שני, תשימו לב, אז אם יש לי את הדבר הזה, אני מסלק את הלייזר ושם אור רגיל. ושם אור רגיל. אז מה אני מקבל? אז אני מקבל את הכתמים האלה, אבל הכתמים האלה, הכתמים האלה שאני מקבל אותם חדים בצורה כזאת, הם מתקבלים בתטא N שווה ל... ל-N למדה חלקי D קטן, נכון? זה נגיד 0, זה למדה חלקי D, זה למדה, שני למדה חלקי D וכן הלאה. אבל זה פונקציה לא רק של D, בשביל D נתון, וזו התשובה למה צריך את זה, בשביל D נתון זה פונקציה של למדה. ככל שלמדה יותר, בשביל אותו... אותה מערכת, ככל שלמדה יותר קטן, הפיזור של אלה יהיה יותר קטן. אנחנו יודעים שאור סגול זה סדר גודל של 5,000, ואור אדום זה סדר גודל של 7,000. לכן אנחנו נראה שאם זה האפס, אם זה האפס, אז נראה כתם לבן, ואם זה לא מפוזר, כולם מגיעים לאותו מקום. ואני אראה לכם, יש לי גלגל שמראה שכל ה... לא הבאתי אותו לפה, נכון? אז אני אביא אותו. שמראה שערבוב של כל הצבעים, צבעי הקשת, נותן אור לבן. בזווית אפס כל הצבעים מגיעים, לכן מקבלים כתם לבן. כשאני סוטה, האור הסגול, יש למדה יותר קטן, לכן אני מקבל ככה. ואני מקבל בעצם, אני מקבל בעצם את צבעי הקשת. אני מקבל את צבעי הקשת. הנה. אני מקבל את צבעי הקשת, וככל שיש לי יותר סדקים, הדבר הזה הוא יותר צר, הצבעים פחות חופפים אחד את השני, והם יותר מופרדים, כי כל צבע כזה עושה את מערכת הנקודות הזאת, כאילו שאיננו תלוי בשני, רק הזווית היא קצת יותר, היא שונה, מאחר והלמדה שונה. יש לנו תלות, כמו שאמרתי, יש לנו תלות, הנה, יש לנו תלות בלמדה, בשביל D נתון. כך שאם D הוא צר מספיק, הזווית היא מספיק גדולה, יש לנו קווים מאוד צרים, אנחנו מקבלים את אורכי הגל השונים בזוויות שונות בשביל אותה זווית ראשית. ההבדל בין אורכי הגל הוא לא כל כך גדול. אם הקווים הם רחבים, כלומר אני משתמש בדבר כזה, ואת זה אני אראה לכם,
הקווים הם יותר רחבים, הקווים האלה הם יותר רחבים, וצבע אחד עולה על השני. עכשיו, בספקטרוסקופיה אתם תראו שיש הרבה תופעות משניות על הצבעים האלה, תופעות שקשורות במה שקוראים פיצול של רמות אנרגיה, וכתוצאה מכך, זה חשוב לכימאים כדי, כי לפעמים בחומרים שונים, יש אותו יסוד בחומרים שונים, יש לו שדות פנימיים שונים, ואז בעצם רואים שאם הקו הוא צר מאוד, יכולים לראות שהוא מפוצל לשניים, והוא לא קו אחד, וניתן לראות בכמה שונים אורכי הגל, ולהבחין בין אותו יסוד בחומרים שונים, בגלל הסיבה הזאת. למשל, טוב, אני לא יכול לזכור בספקטרוסקופיה אטומית, אני לא זוכר, אבל למשל, אם ברזל נמצא במצב דו-ערכי, לפעמים יש לו יותר פיצול מה שבתלת-ערכי, בגלל הקונפיגורציה האטומית שלו, וזה אחת השיטות לגלות את הדברים האלה. עכשיו, יש אפשרות לעשות את זה עם פריזמה, ויש אפשרות לעשות את זה עם סריג עקיפה. בסריג עקיפה אפשר להשיג דיוקים מאוד גבוהים במחיר עלות מאוד קטן, ויותר מזה, בבליעה, עם העוצמה חלשה, הפריזמות הן גדולות, הן בולעות קצת אור, וזה דבר נורא דק, זה כמעט כמו קרום. זה דבר שמדביקים אותו, הוא עשוי מאיזה חומר פלסטיק כזה, שהוא מודבק על זכוכית של פרפרט. האם זה ברור הדבר הזה? בפעם הבאה אני אביא את כל הסדרה הזאת של סריגי עקיפה, ואנחנו נראה איך שזה, קודם כל, איך שאנחנו מקבלים, ככל שאני מכניס יותר נקודות, איך אנחנו מקבלים קווים יותר צרים, ובעת ובעונה אחת, אנחנו, בגלל קטינת ה-D, אנחנו מקבלים שהקווים האלה, הנקודות האלה, הן יותר מרוחקות, אחר כך נשים מנורת כספית ונראה איך משתמשים לזה בספקטרוסקופיה. טוב, נגמור הפעם. לא נהנח.